אוקיי. איך אני מגיעה לתל אביב? איך אני מגיעה לתל אביב? לאילת. איך אני מגיעה לאילת? אני מגיעה. לבאר שבע. איך אני מגיעה לבאר שבע? לרחובות. איך אני מגיעה לרחובות. אוקיי. סליחה, איך אני מגיעה לחנות הפלאפל? סליחה, איך אני מגיעה לחנות הפלאפל? אני מגיעה ואתה? היא מגיעה ואתה מגיע. מגיע, no. פמיניין, מגיעה, מוסקלט, מגיע. מגיע, יופי. אוקיי, איך אני מגיעה לשירותים? איך אני מגיעה לשירותים? את צריכה ללכת לפנות ימינה ואת צריך ללכת את צריכה ללכת ישר את צריכה הולך ישר. הולכת ישר. את פונה, אני צריכה פונה לפנות שמאלה. יופי, עוד פעם. את צריכה לפנות שמאלה. מצוין. את צריכה ללכת ישר. Okay. How do we say stop? זהו. כן. עכשיו את צריכה לפנות ימינה. כן. ועכשיו אתה צריכה ללכת ישר. כל הכבוד. יופי. So how do you say stop again? stop זהו לדעתי. stop עוצר. לעצור. את צריכה לעצור. את צריכה לעצור. אוקיי, יופי. עכשיו, איך סימון מגיעה לשולחן בגינה? סימון צריך, את צריכה, כן, כמה? אינפיניטי? סימון צריכה לקום. יופי. סימון צריכה, את צריכה פונה לפנות שמאלה.
צריכה ללכת ישר. את צריכה לעשות. יופי, לעשות, יופי, טוב מאוד. את צריכה ללכת ישר. Oh no, you're facing this way. Oh, sorry, okay. את צריכה לפנות ימינה. את צריכה ללכת ישר. את צריכה לעשות. או שהאף שלך ייתקע בחלום. את צריכה לפנות ימינה. את צריכה ללכת ישר. את צריכה לעשות. אוקיי, גרשון? את צריכה לפנות ימינה. את צריכה ללכת ישר. ישר וישר. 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 אוקיי. את צריכה לעזור. רגע. לשולחן. היא צריכה לשבת. אוקיי, תסתכל, אוקיי. את צריכה לפנות. טוב. את צריכה ללכת ישר. יושבת. יופי, לשבת. לשבת, כל הכבוד. אני רוצה לשתות קפה? את רוצה לשתות קפה? לא, יין, בבקשה. יין. סיבוב לגינה. אוקיי, מה זה? מה אלה, סימון? מה אלה? גרשון. פרחים. אלה פרחים. מה זה? אלה איזה עצים. עץ? לימון. עץ לימון, עץ יופי. לימון. מה זה? עצים. יופי. זיתים? הרבה? אחד. עץ זיתים, עץ זיתים. זית. אוקיי. מה זה? עץ תפוזים. תפוזים. עץ תפוזים. יש לנו תפוזים, סימון. יופי. איפה העץ פה? מה זה? עץ פיג. תנין? תאנים, תאנים. יופי. וזה? מנדרינות. מנדרינות. מנדרינות, כן. וזה פקן. עץ פקן. פיקן. פקן. כן. תעופה? תעופה? פילד? לא, תעופה? שדה תעופה זה איירפורט. אוקיי. שדה. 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 יופי, כל הכבוד לכם.